לכן פרופסור אמל ג'מאל, הוא חיבר את הספר הזה, החברה האזרחית הערבית בישראל, הוא איש פרופסור מדעי המדינה באוניברסיטת תל אביב. טוב, מה מעניין את החברה האזרחית הערבית בישראל? מעניין טיבי, מעניין הרשימה המשותפת, אבל מה, עמותות, מה? מעניין השינוי המבני בחברה הערבית הפלסטינית בישראל. יש שינוי עמוק. יש שינוי עמוק שבו יש חוסר שביעות רצון מהפוליטיקה הפורמלית, ויש הליכה לזירות החלופיות, שלא באות על חשבון בהכרח, אבל הן בהחלט אומרות משהו לגבי הפוליטיקה הפורמלית, והרצון להביא לשינויים עמוקים על מנת בדרך כלל רואים בעמותות וחוסנה של החברה האזרחית זהה לחוסנה של חברה. ובדרך כלל החברה הערבית בישראל נתפסת כחברה מוחלשת. כחברה שאין בתוכה מספיק כוחות כדי להתארגן, כדי לפרוץ, כן? אבל להפך, הספר מראה דווקא שיש בה אליטה, יש עלייה של אליטה חדשה, משכילה מאוד, שרוצה, יש לה את הכלים ורוצה גם לשנות, והיא פועלת באמצעים שהם בזירה האזרחית, באמצעות עמותות מומחיות לתחומים שונים, שתפקידם המרכזי זה לסגור את הפערים שהמדינה יצרה, שירותים שאיננה מספקת או איננה מונעת לספק, והם מאתרגים את המדינה, הם פועלים, מאתגרים את המדינה, הם פועלים אל מול מוסדות המדינה על מנת להכריח אותם באמצעים מקצועיים להביא את המדינה לפעול כפי שנדרש. אני חושב קצת מהכללות, בכל זאת אני אעז. יש לי הרגשה שלפחות העמותות החזקות, תגיד עדלה, זו חברה שתפקיד לוחמת על עשיית צדק לערבים. נתפסת בדרך כלל, גם על ידי השלטון וגם על ידי האזרחים היהודים, כעמותה שתמונה בסכנה. אבל זה הבעיה. זה הבעיה שאין הבנה לכך שהמאבק על הזכויות של האזרחים הערבים זה המאבק על זכויות בכלל. מתקידום הזכויות של האזרחים הערבים הוא המבחן האמיתי של דמוקרטיה הישראלית בעצם. וברגע שמקדמים זכויות של אזרחים מוחלשים, זה מחזק את הדמוקרטיה דווקא, ולא להפך. זה מעצים את הדמוקרטיה. זה הסמן האמיתי של מה זה דמוקרטיה. ברגע שאוכלוסיות מסוימות נאבקות באמצעים כלים של המערכת על מנת לקדם זכויות שוות לכלל האוכלוסייה, לדעתי זה סמן מאוד מאוד רציני, והבעיה שאתה מצביע עליה, הבעיה של אי הבנה של מהות הדמוקרטיה. שדמוקרטיה בעצם אמורה להיות שוויונית מבחינת יחסה לכל האזרחים, ושלכל האזרחים יהיה אפשרות לקדם את הזכויות האלה. עמותות לא יכולות להתקיים ללא מימון. בהתחלה כמובן זה אנשים שמתנדבים, נותנים מזמנה מכספם, אבל כשהעמותה מתפתחת ומתחזקת, היא זקוקה לתמיכה חיצונית. העמותות בישראל, זאת אנחנו יודעים, לא מתפרנסות רק מנדבותיהם של אזרחים ישראלים. אלא הרבה בא ממקורות חוץ, נדבנים יהודים בחוץ לארץ, מוסדות בינלאומיים. עכשיו, מה מקורות המימון של עמותות ערביות? כנל, אבל אפשר פה לחלק לשני מישורים. מישור אחד זה עמותות חילוניות, שבאמת מקורות התמיכה שלהן, שהן צמחו מתוך החברה האזרחית הישראלית, והמקורות המימון שלהן הם מערביים בעיקר, זאת אומרת האיחוד האירופאי, קרנות תמיכה אמריקאיות. לא הקטרים והבחרינים. לא בהכרח. מרבית הארגונים מקבלים תמיכה דווקא ממדינות וקרנות מערביות. ולעומת זאת, יש כמובן חברה אזרחית שהיא דתית גם, שמקורות המימון שלה הם מקומיים. זאת אומרת, זו חברה אותנטית שמייצגת בעצם את הצרכים, ויש שיתוף פעולה בין שני המישורים האלה על מנת באמת לייצג את אבל גם אני מניח מחלוקות. בוודאי שיש מחלוקות, כמובן. כל מה שנוגע לחינוך, למשל. לחינוך, בוודאי, המסורת החינוכית, ללא ספק, זכויות נשים, מעמד הנשים וכן הלאה, בוודאי. מה הפילוסופיה החברתית, התרבותית, הדומיננטית בחברה? יש מחלוקות עומק רציניות, אבל זה כל מה שמעניין. חברה אזרחית באופייה אמורה להיות פלורליסטית. מה קצת במיוחד את תשומת לבך? תן לי שם ותפקיד של איזו עמותה אחת או שתיים, שאנחנו נפאר את הפה כשנשמע שיש דבר כזה. תראה, אני פה משוחד, כי אני פעיל בחברה האזרחית. אבל בוודאי, אנחנו מזכירים את עדאלה, ללא ספק. אני אזכיר את אלעם, שאני המנכ״ל של אלעם. אני יכול להזכיר את מוסאוא, אני יכול להזכיר נשים נגד אלימות, אני יכול להזכיר עוד עשרות של ארגונים שפועלים בתחומים שונים על מנת לקדם אינטרסים של האוכלוסייה. זה ישמש פתיחה לשיחה הבאה שלנו. בבקשה.